לכולם וחודש טוב. הגמרא במסכת תענית אומרת, גדול יום הגשמים. אנחנו נמצאים, ברוך השם, בתקופה של גשמים שאנחנו כל כך זקוקים להם. והגמרא אומרת שיום הגשמים הוא יום גדול ומיוחד. אומרת הגמרא שביום הגשמים אפילו פרוטה שבכיס מתברכת. רש"י מסביר שגם דברים שלא קשורים ישירות לגשמים, לא דווקא תבואה, אלא הכל מתברך כשיש גשם. כשיורד גשם, הרי זה מראה שיש שפע אלוקי עלינו. וכשיש שפע אלוקי, הכל הוא נפלא, הכל מתברך. השמיים מאירים אלינו, ריבונו של עולם מאיר אלינו את פניו. יום הגשמים הוא כל כך גדול, אומרים חז"ל, שהוא שקול כמו בריאת העולם. גדול כיום שנבראו בו שמיים וארץ. כיום של קיבוץ גלויות, כיום של מתן תורה. איך כל זה קשור לפרשת השבוע, לספר שמות? יש הקדמה נפלאה של הנציב לספר שמות. ובהקדמה הזו הוא מביא את השמות שנתן הגאון, בעל הלכות גדולות, לחומשים השונים. יש את ספר הבריאה, יש את חומש הפקודים. ספר שמות נקרא חומש שני. אין לו שם, כך הוא נקרא, חומש שני. מדוע הוא נקרא חומש שני בלשונה של הגאון, אומר הנציב? כיוון שהוא החלק השני של ספר בראשית. ספר בראשית שהוא ספר הבריאה איננו מסתיים עד שיש את ספר שמות, עד שבפרשה שלנו בני ישראל יוצאים מארץ מצרים, עד שניתן את התורה, עד שיש משכן שבו הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו. יציאת מצרים של הפרשה שלנו ושל הפרשה הבאה היא כל כך יסודית, היא לא רק חלק מהותי מההיסטוריה של עם ישראל, היא חלק מהבריאה. הבריאה איננה מסתיימת בספר בראשית, אלא בספר שלנו, בספר שמות. מדוע זה קשור לגשם? למה הגשם הוא באמת כיום שנבראו בו שמיים וארץ, או כיום של קיבוץ גלויות, כיום מתן תורה? כיוון שהגשם מבטא את החיבור בינינו לבין ריבונו של עולם, בין השמיים לבין הארץ, בין העליונים לבין התחתונים. יש שאמרו, אלוקים ברא את העולם, אלוקים ברא את הארץ, אבל הוא עזב אותה, הוא לא מעוניין בקשר איתה, הוא לא מעוניין בקשר עם בני האדם. ריבונו של עולם מאיר אלינו את פניו, הוא חפץ בקשר איתנו, מוריד עלינו גשם. הקדוש ברוך הוא ברא עולם, אבל הוא לא הזניח אותו, הוא לא הניח אותו בצד. הוא מוציא את בני ישראל מארץ מצרים, הוא שומר עליהם, הוא מכה את פרעה בכל המכות, הוא נותן לעם ישראל את התורה בהמשך הספר שלנו, וכו' וכו'. כל הדברים הללו, כולל קיבוץ גלויות, מבטאים את הקשר המתמיד של ריבונו של עולם איתנו. ספר שמות הוא ביטוי מהותי להמשך הבריאה. הבריאה היא ממשיכה. הוא בא לידי ביטוי בכך שהקדוש ברוך הוא יוצר את הקשר איתנו, הקשר שלו עם עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מאיר פניו אלינו בכלל, גם בימים אלו בפרט, ונזכה בעזרת השם להארת פנים, נתפלל להארת פנים, ונזכה אליה בימי החודש הזה, ותמיד כל טוב ושבת שלום.